שלום לכולם, שמי שרון זיו ביימן, אני פסיכולוגית קלינית במקצועי, חברת סגל בבית הספר למדעי ההתנהגות במכללה האקדמית תל אביב יפו, ומנהלת את מכון מפרשים לחקר והוראת הפסיכותרפיה במכללה. אני שמחה לארח היום את פרופסור אוריה טישבי ואת דוקטור אסתר במברגר, שמתכוננות להעביר במכון מפרשים קורס מקוון בנושא הדרכה בפסיכותרפיה מתוך עמדה אינטגרטיבית. הזמנו אותם כדי לדבר על החשיבות של קורסי הדרכה או הכשרה בהדרכה בפסיכותרפיה בכלל, ומתוך עמדה אינטגרטיבית בפרט, וזה נושא שהוא מאוד מאוד חשוב לנו, כי יש בשדה המקצועי שלנו מעט קורסים שעוסקים בהכשרה להדרכה בפסיכותרפיה, ואנחנו שמחים מאוד שלנו יש את האפשרות להציע את אחד הקורסים היחידים שקיים בתחום הזה. לפני שנתחיל, אני אשמח להציג את אוריה ואת אסתר. אז פרופסור אוריה טישבי היא מנהלת מרכז פרויד למחקר פסיכואנליטי, היא פסיכולוגית קלינית מומחית ומדריכה, בעבר הייתה אחראית הדרכה בשירותי הייעוץ באוניברסיטה העברית, וכמו כן היא ניהלה את שירותי הייעוץ כולם. היא חברת סגל בחוג לפסיכולוגיה ובבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית, ומדריכה סטודנטים על עבודתם הקלינית, כמו גם חוקרת תהליכים בפסיכותרפיה ממגוון היבטים. דוקטור אסתר במברגר היא פסיכולוגית קלינית מומחית ומדריכה, מתמחה בטיפול בהורים, ילדים ונוער מתוך עמדה אינטגרטיבית, מנהלת את המסלול לטיפול בילדים, נוער והורות בתוכנית עוגן לפסיכותרפיה מבוססת אינטגרציה במכון מפרשים. אסתר מרצה ומדריכה סטודנטים ואנשי מקצוע בתהליכי הכשרה במרכז הבינתחומי בהרצליה, ובארגונים בשדה העוסקים בטיפול בילדים ונוער בסיכון. היא בוגרת תוכנית הכשרה להדרכה במודל פסיכותרפיה ילד הורה, CPP. אוריה ואסתר היקרות, תודה שהצטרפתם היום לשיחה, ואולי נתחיל מהשאלה, מדוע ללמוד על הדרכה, בפסיכותרפיה? אז קודם כל שלום שרון, ואני שמחה מאוד להיות פה. שתינו שמחות מאוד להיות פה. והתשובה הראשונה שלי לשאלה שלך, זה שהדרכה היא התהליך המרכזי בהכשרה של מטפלים. ומול השקעה רבה מאוד בידע טיפולי, לדעתנו יש מעט מאוד הכשרה בתחום הזה של הדרכה. יש השקעה בלמידה של המשגה של בעיות ומצוקות של מטופלים, הרבה השקעה בשיטות טיפול שונות, למידה ספציפית לגבי אוכלוסיות מיוחדות והטיפול בהם. ואני חושבת שמדריכים רבים יוצאים מנקודת הנחה שאם אני יודעת לטפל, אני יודעת להדריך. ולדעתנו אלה שני תחומי התמחות נפרדים. באופן יותר ספציפי, לא באמת למדנו בתהליכי הכשרה שלנו איך ללמד טיפול, איך להעביר את הידע שצברנו למודרכים. איך לזהות את הצרכים של מודרכים שונים, איך להתאים את סגנון ההדרכה שלנו לסגנון הלמידה של המודרך. הנושא הזה קשור בהבנה של תהליכי למידה והוראה, ובאמת אלה תחומים שאנחנו פחות עוסקים בהם במהלך ההכשרה הטיפולית שלנו. נושא נוסף הוא בניית הקשר ההדרכתי. כשם שהקשר הטיפולי הוא מאוד מרכזי בטיפול, ואנחנו לומדים כיצד לבנות ברית טיפולית, כיצד להתמודד עם העברה והעברה נגדית, יש מרכיבים ייחודיים לקשר ההדרכתי. בקשר הזה, קודם כל, אנחנו צריכים לבנות סביבה בטוחה, לבנות ברית הדרכתית, ללמוד לנהל משברים בהדרכה, וגם לתמוך בתנועה בין תלות לבין עצמאות של המודרך. זאת ועוד מורכבות, שבעצם בתהליך ההדרכה אנחנו מחזיקות שני כובעים, גם את כובע המטופל, טובת המטופל, וגם את הכובע של תמיכה בהתקדמות המודרך, וחשוב מאוד שתהיה הלימה ביניהם. בנוסף לכל זה, קיימות סוגיות נוספות, התייחסות לארגון שבו אנחנו עובדים ומדריכים, הצורך של המדריך לתת הערכה למודרך, והאופן בו הערכה המקצועית מתקיימת לצד תמיכה, פתיחות ועידוד, סוגיות של אתיקה בהדרכה. מכאן שזה עולם תוכן מלא שלדעתנו ראוי לייחד לו מקום משלו. ככה אוריה, מתוך מה שאמרת לה כמה חשוב ללמוד על הדרכה בפסיכותרפיה, מה מיוחד להדרכה בפסיכותרפיה מתוך עמדה אינטגרטיבית?
שלום, אני אתייחס לזה יותר. מדריך שמעוניין לעבוד בגישה אינטגרטיבית בעצם נדרש להתמודד עם אתגרים ייחודיים, שבעצם עליהם אנחנו ניתן את הדעת ונתבונן בקורס. האתגרים האלה כוללים מחד ידע על טיפול אינטגרטיבי והיכרות עם מספר גישות טיפוליות, ומאידך יכולות בין אישיות של דיאלוגיות, פתיחות, גמישות, וכל זה לצד ביטחון מקצועי במצבים של ריבוי אפשרויות ופרספקטיבות לחשיבה ועשייה טיפולית. בטיפול אינטגרטיבי אנחנו עושים מאמץ להתאים את דרכי ההתערבות למטופל וקשייו. במקביל, בהדרכה אינטגרטיבית, נרצה לעזור למודרך ללמוד איך לעשות את ההתאמה הזאת בצורה מיטבית, וכיצד לבחור שערי כניסה יעילים להתערבות. במקביל נרצה בהדרכה לייצר קשר הדרכתי וסגנון הדרכה שמתאים ויעיל למודרך שלנו, בצורה דינמית לאור צרכיו, הכוחות שלו והכוחות שמשתנים בהתאם להתפתחות המקצועית שלו ואופי מטופליו. בנוסף לזה, בטיפול אינטגרטיבי אנחנו עושים מאמץ בתום שלב הערכה להמשיג את המקרה ולהגיע להסכמה עם המטופל על מטרות הטיפול ודרכי ההתערבות כחלק מבניית הברית הטיפולית. ולכן נרצה בהדרכה לקדם את יכולת המודרך לבנות מטרות טיפוליות, לגזור מתוכן דרכי התערבות שמתאימים למטופלים שלו. ובאופן מקביל נרצה בתהליך ההדרכה לבנות עם המודרך את מטרות ההדרכה ודרכי הפעולה שמתאימות לו. עוד שני דברים שחשובים בגישה האינטגרטיבית זה שהמדריך בגישה כזאת בעצם מתמודד עם אתגר מיוחד שכרוך בכך שהוא לא בהכרח מומחה בגישה הטיפולית אותו המודרך רוצה להפעיל במצב טיפולי ספציפי. המדריך במצב כזה נדרש לפתיחות וגמישות שאינה מערערת את מערכת היחסים עם המודרך, וגם הוא צריך לשמור על העמדה שלו כמדריך מול ידע שמביא המודרך בגישות טיפוליות או הקשרים טיפוליים שאינם מוכרים לו. המדריך ניצב מול האתגר של ניהול דיאלוג מקצועי אחראי עם המודרך, עם ההכרה שמצד אחד הוא לא המומחה בגישה, אבל נכון ללמוד מה המודרך אודותיה, ומאידך כמי שבכל זאת נשאר אחראי גם על תהליך ההדרכה וגם על תהליך הטיפול. כמו שאוריה הזכירה, בהדרכה אינטגרטיבית נרצה לייצר עם המודרך קשר הדרכתי בטוח, שיעודד חשיבה עצמאית של המודרך, תוך תנועה שמכילה את הדיאלקטיקה בין ידע לספק, מתוך אחריות מקצועית להתפתחות המודרך כאיש מקצוע, במקביל לאחריות קידום תהליכי השינוי של המטופלים שלו. תודה, זה ככה באמת שופך אור על האתגרים הייחודיים שיש בהדרכה בפסיכותרפיה מתוך עמדה אינטגרטיבית, ואני אשמח אם תוכלו לשתף מה הולך לקרות בקורס, מה יהיה בו. אני אתייחס לשאלה הזאת, זו שאלה חשובה. לרוב מתחילים להתבונן על הדרכה כשיש משבר או כשמישהו מתלונן. ובקורס אנחנו דווקא רוצות לפתח חשיבה על התהליך כולו ולא רק על נקודות המשבר. אנחנו נתחיל בשני מפגשים שבהם אנחנו נציג מושגים תיאורטיים מרכזיים שמנחים את העבודה של שתינו בהדרכה אינטגרטיבית. המשך המפגשים יתבססו על תיאורי מקרים מהדרכה של חלק מהמשתתפים, ובמפגשים האלה נרצה להרחיב את ההתבוננות על דילמות ואתגרים בהדרכה, בטיפול אינטגרטיבי, בעזרת המושגים שהצגנו, וגם ננסה לתרגל מיומנויות שקשורות להדרכה מתוך עמדה אינטגרטיבית. לסיכום, אנחנו נדון בתהליכי התפתחות מקצועית. אנחנו מקוות שהמשתתפים בקורס יוכלו לקחת את המושגים ודרכי ההתבוננות שנציע למקומות העבודה שלהם, כדי לקדם חשיבה אינטגרטיבית בתהליכי הדרכת אנשי המקצוע בתחום הטיפול. בנוסף לכך, אנחנו מקוות שהמשתתפים יוכלו להמשיך ולקיים מסגרת קבוצתית של הדרכה על הדרכה במקומות עבודתם. אז הקורס שלנו מיועד למדריכים ומדריכות בפסיכותרפיה בגישה אינטגרטיבית, או מדריכים שמעוניינים ליישם את הגישה הזאת. אנחנו פונות למדריכים בעלי ניסיון של שנה לפחות,
והסיבה שחשוב לנו שיהיה ניסיון של שנה לפחות, זה שהמדריכים כבר התנסו בחלק מהסוגיות והדילמות שציינתי קודם, ואו דילמות אחרות, ויוכלו ליישם את המושגים שנציג בהדרכות שכבר קיימות וכבר נמשכות. כמו שאסתר תיארה, הקורס ברובו התבסס על הצגות מקרים, אז אנחנו בונים על זה שאנשים כבר נמצאים בעיצומן של הדרכות. המטרה שלנו בקורס היא לא רק להציג מסגרת המשגה של הדרכה בגישה אינטגרטיבית, אלא לעודד שיח קבוצתי פורה גם בתוך הקורס, וגם אנחנו מאוד מקוות שהשיח הזה ימשיך במקומות העבודה.